סיבות לאמירות שלך. כן, עודד. בעצם מה שעשיתי שם, עשיתי דני קושמרו בטלוויזיה הגרמנית, כן? ומה שעובד בישראל, ידעתי שעשוי להיות מעורר מחלוקת בגרמניה. לא ידעתי האם זה יעבור לגרמנים חלק בגרון. בכל זאת, זה לא דבר שקורה כל יום שכתב או שפרשנית פונה לצופים בערבית ואומרת את הדברים הללו. ובאמת קיבלתי המון המון תגובות, אבל קיבלתי גם המון המון איומים, ולזה אולי לא ציפיתי, בטח לא ברמה הזו. באמת, מאז השידור באולפן הזה, אני מקבלת שלל כללות ואיומים ברשתות החברתיות בערבית, מי אינשאללה תיחנקי ותמותי שתגיעי לגיהנום. יש עוד כל מיני כללות כמו חולת נפש מלוכלכת ואני מקווה שתשרפי בגיהנום. יש אנשים שלוקחים את זה צעד קדימה ומגיבים על תמונות שלי ושל הבת שלי ואומרים בעזה ילדים כאלה צריכים למות. ועודד, אתה יודע, מה שמדהים זה שבסופו של דבר האנשים האלה שמגיבים וכותבים בפרטי אלה אזרחים גרמנים, אולי עם רקע של מהגרים, ועדיין אזרחים גרמנים פלסטינים שנולדו כאן, שחיים כאן, גברים צעירים, נשים צעירות, בחלקם הורים, שבסופו של דבר ראו את הקטע הזה ונעלבו נורא שדיברתי בסוף על מנהיג חמאס. כלומר, הם רואים את עצמם, הם תומכים בהם, הם תומכים בסינואר, וזה העליב אותם, והם מרגישים צורך לאיים. ובינתיים גם הוגשה תלונה במשטרה, ואנחנו... כן, הגשת תלונה למשטרה? כן, הגשתי תלונה למשטרה אתמול, אחרי שבאמת בכיר בשבק הגרמני ראה את הדברים ואמר לי, אנטוניה, הדברים האלה יכולים להפוך להיות מסוכנים ועלולים לצאת מהאונליין לאופליין, וכדאי שתגישי תלונה. בינתיים הגשתי את התלונה, בינתיים המשטרה עוד לא חזרה אליי. לגרמנים לוקח קצת זמן כאן לעשות את הדברים, אבל אולי גם זה עוד יקרה. עוד מילה אחת, משטרת ברלין עצרה חשוד שהתכוון לפגע בשגרירות ישראל שם. נכון מאוד, זה למעשה קורה אתמול בבוקר, כאן ממש בכפר ברנאו מחוץ לברלין. נעצר אתמול צעיר בן 28.